עכשיו וויטני יוסטון, הכוכבת של שנות ה-80 וה-90, נמצאה אמש מתה בחדר במלון בלוס אנג'לס. וויטני יוסטון הייתה מכורה לסמים ולאלכוהול, ועל פי דיווחים בשעות האחרונות עולה חשד שהיא טבעה באמבטיה. בחדרה נמצאו תרופות מרשם, אבל לא נמצאו סמים בלתי חוקיים. Was there any indication that there might be drugs or alcohol involved in this? No, we're not going to comment on that. Didn't appear that there was foul play. That's all I can say about it. Is it alcohol? Is it marijuana? Is it cocaine? Is it pills? It has been. At times. All? At times. Your mama came to your house with the sheriffs? She came and said, it's not worth it. She said, if you move, Bobby, they're going to take you down. Don't you make one move. And he stood there like, he was scared. And she said, let's go. She said, let's do this. She said, I'm not losing you to the world. I'm not losing you to Satan. She said, I'm not doing this. I want my daughter back. I want you back. I want to see that glow in your eyes, that light in your eyes. ביום חמישי הופיע וויטני יוסטון על הבמה בפעם האחרונה. היא הייתה מקורבת לעדת העברים הישראלים בדימונה, ואפילו ביקרה אותם ב-2003. Looking forward to just enjoying resting and taking in the sights. Yes, Jerusalem, and enjoying our stay here with our family in Dimona. We are really so excited, very happy, and honored to be here. Thank you all. Thank you. Really. Thank you. שלום עודד. זהו בטח יום מאוד מאוד עצוב בשביל כולכם. מאוד עצוב. בבוקר, בשעה 5 לפנות בוקר, אני קיבלתי צלצול על מותה של הבת הרוחנית שלי, וויטני יוסטון. אני נדהמתי, זה קשה מאוד לי להאמין שדבר כזה קרה לה. אולי זה לא מאוד קשה להאמין שדבר כזה קרה לה, כי האישה הזאת בשנים האחרונות השתמשה בכמויות בלתי אפשריות של סמים, כמויות שבן אדם קשה לו מאוד להתמודד איתן. זה יכול להיות, אבל אני הכרתי אותה באופן אישי. שהיא הייתה דווקא אישה נחמדה, היא אהבה את ישראל, והיא לא הייתה דווקא מרוצה, והיא לא הייתה שמחה שהיא הייתה נתפסה בסמים. היא רצתה להתגבר על זה, לסיבה זו שבזמן האחרון אני הזמנתי אותה לבוא לארץ ישראל ולבלות זמן, שנוכל לעזור לה להתגבר דווקא על העניין הזה. החיים של וויטני יוסטון לא היו קלים, היו לה נישואים מאוד לא מוצלחים עם בובי בראון, הוא היכה אותה, היא הייתה מכורה לסמים כאמור, וגם מבחינה מוזיקלית, בשנים האחרונות היא לא הצליחה להביא תוצאות מוזיקליות מוצלחות במיוחד. אני מבין, אבל דבר אחד שבטוח, היא הייתה הזמרת הכי גדולה בין כהי אור בארצות הברית בתולדות השחורים בארצות הברית, ללא ויכוח. בזמן האחרון היא התקשה בוודאי בקול שלה, אבל בכל זאת אין זמרת אחרת בין השחורים בארצות הברית שנוכל להשוות איתה וההישגים שלה בדורות שלה. אז אתה מסכים בין עמי בין ישראל למה שהיא בעצמה אמרה באחד הראיונות, שהיא החברה הכי טובה של עצמה, או שהיא האויב הכי גדול של עצמה? כן, אני מבין, אבל דבר אחד, היא הייתה החברה הכי טובה שלנו, ואף פעם כשהיינו ביחד, שאני ראיתי או הרגשתי הצד האחר, שהיא הייתה האויבת שלה. דבר אחד שבתוך הקהילה יהיה לה זיכרונות דווקא עד לנצח, ואנו חושבים שבימים הקרובים
שאנו נעשה כל מאמץ שהיא דווקא תהיה גאווה לקשר שהיא הקימה פה בארץ ישראל. בן עמי בן ישראל, תודה רבה לך. אותו דבר.